בגישת רבי חייא, הגן הוא המשך של בית ההורים. מקום המאפשר מפגשים בלתי אמצעיים, חוויות חושיות והתנסות אמיתית במיומנויות החיים. מתוך אמון בסקרנות הטבעית וביכולות המופלאות של הגיל הרך, הילדים זוכים להצטרף ולהיות שותפים לעשייה אמיתית. מגדלים ירקות, מבשלים, אופים, תופרים, רוקמים, אורגים, מלבדים וכמובן מנקים. הילדים זוכים לחוות את שמחת התהליך תוך אימון בעבודת המידות, בסבלנות, בחריצות, בזריזות ובזהירות. בטיול השבועי אנו נפגשים עם פלאי הבריאה ומגלים בה את הבורא, מתבוננים על השינוי השקט והאיטי המתרחש בעדינות עונה אחרי עונה. סדר היום וסדר השבוע יציבים מחד ומגוונים מאידך. כך מתאפשר לכל ילד לנוע בנתיב הצמיחה המתאים לו, כפי כוחו ובהתאם לשלב ההתפתחותי בו הוא נמצא. אנו עמלים להנחיל אהבת התורה ושמחה של מצווה, דרך אומנות, סיפורים, המחזות, תנועה ושירה, כך שהתוכן החינוכי יהפוך להיות מזון פנימי, שיוטמע בנפש ולא יישאר בבחינת ידע יבש שעלול להישכח. מוזמנים בסייעתא דשמיא להצטרף לקבוצה המתוקה שממשיכה לגדול ולהיות חלק מגן שהוא בית. בית לאמונה בבורא, לאמון בנבראים, לגילוי הבריאה.